שלנו? ככה. איך שנוח לך? איך קוראים לו? אני אביב, אני... אני בת 11. עוד קצת? כן. בת? 12. עוד קצת. אביב היא ילדה שמחה, וילדה מאוד אוהבת וחמה. היא מאוד אוהבת ריקודים ושירים. היא מכורה ליוטיוב של השירים. מכירה את כל השירים, אלופה. אביב היא הגיעה לשלב שהיא ממש רוצה להיות עצמאית. וכל הזמן היא מבקשת עזרה, כי לפעמים אין ברירה. אז עכשיו השאיפה שלנו לאביב זה לעבוד על העצמאות. מה קשה לך לבד? קשה לי לבד. כן. לפתוח את התפוצ'יפ. נכון, ומה זה גורם לך כשאת לא מצליחה? עצובה. יש את הדברים שבאמת קשה לה לעשות אותם, של השגרת היום יום. מאוד היינו שמחים עם הדברים הקטנים, כמו באמת לפתוח חטיפים או לפתוח... אני לא יודעת, סבון או דורדורנט שהתחילה להשתמש בו, שהיא תוכל לעשות לבד, שתהיה תחושה שבאמת היא כמו כל נערה בת 12 וחצי שמסוגלת לעשות את הדברים האלה, והיא מסוגלת, רק היה באמת את ההנגשה של אותו מוצר. אני רוצה את הגדול ולא את הקטן. את רוצה את הגדול? יותר שווה. כן. וואו! לחיים. אנחנו עושים התמודדויות כל כך גדולות בחיי היום-יום. אז בדברים הקטנים האלה, שבשבילנו זה עולם ומלואו. אנשים מבוגרים גם, בני 40, 50, 60, שלא יכולים לפתוח חפיסת שוקולד, לא יכולים לפתוח דברים מאוד בסיסיים, בא להם עכשיו, והם לבד. אז זה מאוד מאוד ריגש אותנו. שרגע עצרו וחשבו גם עלינו. אני יודעת היום ששטראוס עושה בשבילנו, אז אני אקנה מהם. אנחנו קבוצה גדולה מאוד ומשמעותית, שתוכל רק לתרום גם להכנסות של אותה חברה. מה את רוצה להגיד? שמה, שתעזרו לי להיות כמו כולם? כן. תגידי. שתעזרו לי להיות כולם. כמו כולם. כמו כולם.